המדינה שלנו תמשיך להיות כמו שהיא, אבל יותר מאוחדת. אנחנו לא מאוחדים, וחבל שקורה משהו. אנחנו כל כך מתאחדים, אנחנו כל כך עוזרים אחד לשני. אנחנו עם לא רגיל. אנחנו עם לא רגיל. אבל המפלגות והפוליטיקה משסעת בנו. הפוליטיקה מפרידה בינינו, וזה חבל. תגיד לי, לי אכפת מאיפה אתה נולדת? אני נולדתי בבור. אני חייתי בבור זבל. אני 3 שנים לא ידעתי מה זה לחפוף ראש, מלאת קינים. אני לא בן אדם? אכפת לך איפה נולדתי? למה עושים מזה עניין? יש היום משפחה לא מעורבת? אני רוצה לראות אחת. משפחה אחת שלא מעורבת. גרתי בבאר שבע. היו לי שכנים ערבים והיו לי מרוקאים. אני עושה חריימה יותר טובה מהמרוקאים. אני עושה כל מיני מאכלים מארצות אחרות. ואני אוכלת חריף. שמעתם על פולניה שאוכלת חריף? חריף אש. מתה על זה. אחר כך לוקחים אותי לחדר מיון, אבל מתה על זה.